ממשיך ואומר, והצניעות אינה את מה שהיה גאוותנו אנו כאבות לבנות ובנים. כבר אין בנו. היה דבר כזה אישה יוצאת בערב מהבית? היה דבר כזה בלילה אישה בחוץ מסתובבת? לא היה דבר כזה. הייתה מתעוררת בזריחה, מתפללת, עוזרת, יוצאת ללימוד, לעבודה, חוזרת בערב בביתה, היום היא רק מתעוררת בשקיעה, חוזרת בזריחה. ואומר הרב, ושהשמירה הייתה צריכה להיות יותר מתי? בזמני. יש לי שאלה, אתם יודעים, אני גדלתי באולגה באזורים. ואנחנו איזה 10,000 תושבים שם. והיה איזה אחד, לא אגיד את שמו, קראו לו פלוני האנס. עכשיו, למה הוא נקרא פלוני האנס? כי הוא פעם רדף אחרי מישהי וניסה לתפוס לה את הסמלה, אבל לא נגע, לא עשה כלום. כלום. שום דבר, ואמא שלי הייתה פחדת עלינו, אנחנו 3 בנים, אין לנו אחיות. ואמא שלי הייתה אומרת, הוא אנס, תיזהרו. אמא, הוא אנס, מה זה? מה הוא זה אנס? מה אני? הוא לא אנס. איך הייתה מפחדת עלינו? הוא פלוני האנס, תיזהרו. עכשיו, היה אנס אחד מתוך 10,000 שלא אנס, אבל הוא נחשב האנס, והיו מפחדים. בערב לא היית רואה שום ילדה בחוץ מסתובבת. למה? אז שאל להיות בבית. והייתה שמירה. והיום, שחצי דור אנסים. היום הילדים בחוץ זה משוגעים. עם מה שהם רואים, שומעים, עושים, רוצים לחוות, צופים בטלפון, במחשב, במציאות. זה דור של משוגעים ש30 עומדים בתור לאנוס ילדה בת 16. ו5 בחורים ב15 עושים ילדה בת 13. באיזה דור צריך יותר שמירה? בדור של האנס ההוא לפני 30 שנה? או בדור שכולם פה אנסים? אומר רבי יחיא לייזק מקומרנה, בדור שהיה צריך שמירה, לא שומרים. ובדור שלנו שאין צריכה שמירה, שמרנו על הילדים. היה אחד מסוכן, מבחינתנו הכל מסוכן. יש שעות, יש לאן לצאת, מי החברות, לאן ללכת, מה רואים, מה שומעים, שמרנו על הילדים. ולא היה ממה לשמור, כל היה נקי וטהור. אומר, אבל בדור, שיהיה בו הכל סירחון, הכל גועל נפש, הכל מפחיד, לא שומרים, משחררים. רוצה לנסוע לאלת? סי, ילדה בת 16. איך אמר לי מישהו? אמר לי רבנו, אמר לי ירון אילן. אמר לי, הרב רונן, אתה מדבר על אלת בגיל 16? היום צא החוצה מהבית, כל מקום בארץ זה אלת. כבר אין הבדל בין אלת לשום מקום. הם עושים מה רוצים, נוגעים במה שרוצים, חווים מה שרוצים, מריחים מה שרוצים, שומעים מה שרוצים, הכל מה שרוצים. על מה אתה מדבר? ואני אומר, בדור שלא היה צריך לשמור, שמרו עלינו. ובדור שחייב לשמור עלינו, מי שומר עלינו? דור תהפוכות אמה. אמה. לא ידעו